שלום לכם וערב טוב. הרגשתם את הירידה בטמפרטורות? היום נרשמה ירידה של כ-2 מעלות. בטוחה שלא הרגשתם, כי גם היום, למרות הירידה בטמפרטורות, תמשיך להיות חם מהרגיל, עם עומס חום כבד, עד קיצוני בכל האזורים. מחר עוד ירידה קלה בטמפרטורות, וגם בתחילת השבוע, כך שעוד כמה ימים, כן נתחיל להרגיש את זה. בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה. גם הלילה, קצת עננים, גם בערים, גם לאורך מישור החוף, התפזרו מחר במהלך היום. אלה טמפרטורות המינימום יחסית גבוהות, כי אנחנו כבר כמה ימים עם טמפרטורות גבוהות. 25 עד 22 מעלות, לאורך מישור החוף 25 עד 27, בצפון הנגב 24, אילת 30 מעלות. הנה כבר מה שצפוי לנו למחר, זה אחרי עוד ירידה בטמפרטורות. כלומר, גם מחר נרגיש איזושהי הקלה נוספת, אבל קלה בלבד. בערים 30 עד 31 מעלות, לאורך מישור חוף 28 עד 30, אחוזי הלחות ממשיכים להיות גבוהים, בצפון הנגב 35, אילת 41 מעלות, אבל התשקיף שלנו לגמרי אופטימי. נכון שמחר עדיין חם מהרגיל, למרות הירידה בטמפרטורות, אבל תראו מה קורה בתחילת שבוע הבא, שני, שלישי, רביעי, 29 מעלות בערים, כשהממוצע הוא 30, אפילו מעלה אחת מתחת לממוצע. עד כאן, וערב טוב.